בחלומות יש את החיילים. יא נגד ננזל אחרי שוואי? ولاو شو بعمل؟ وين واصل المنيت من وصل؟ ليه؟ ما يبغوا التانك التانك ما زي كل عيسك ترى نحن عاز باتي عاد قدر شما رويمه ترى نعبر ليدو بس نرى عاد ايفه نوخال ونعصور كي التانك يوريد كل رخف شي متقرب لا زلت قلت استكنوا خبره سوري لا لا قلت انا لا لا زي لو شبه شو دبا ببيت لو لخن المنيت نوسع אנחנו לא מונים, סלח, נשמע לי. אני מבחין. אם התושבים אמרו שהטנק יורד... אנחנו, לא, אנחנו... או כולו, או כפר שווי. לא, אין טעם לזה, אין טעם. אל תדאג. אנחנו ניסע עד איפה שמותר. סיכון, אני מבחין יותר... אבל זה לא שווה את זה, סלח. אני אומר לך, לא שווה עכשיו שום דבר לעשות. אם הטנק יורד, בוא נסתובב. אני אומר לך, עזוב את זה כבר, באמת. בסדר, בסדר. הנה, זה שם הטנק. הטנק רחוק, אתה רואה איפה? הנה, שם הטנק. בסדר, אני לא מציע להתקרב יותר. בוא, עצור שנייה, טוב? בוא נעצור רגע, חבר'ה, באמת. איפה הטנק? איפה ובמקום, אחי טוב? הטנק, אני רואה אותו. הנה הטנק, שמה. כן. אתה רואה אותו? לא. אבל אתה איזה רחוק. בסדר, חבר'ה, אנחנו לא... מה שאתה רואה טנק? אני רואה אותו. אם הם אמרו שהם יורים, אז אנחנו לא צריכים להתקרב, מיקי, עם כל הכבוד לתמונה. מה? הנה, אני אסובב למטה ונחזור. עד למונית, עד למונית, זה בסדר. הנה, אתה למטה, עד למטה. ואני אומר לך שאין טעם. תשמע, בוא נסתובב. זה לא נותן לו כלום אם אתה מגיע עד למטה. מה אנחנו רוצים לראות פה בדיוק? אתה תראה ממש על הגדר, מה זה? חבר'ה, אנחנו לא צריכים את זה, באמת. אתה לא מבין את זה, זה מיותר לחלוטין. חסן, נפתחת על וסע בדדאו ורג'ה. זה מיותר. בשביל מה? בשביל מי? אם אנחנו לא מגיעים ליד הגדר, לא מגיעים ליד, בוא נסתובב, בוא נסתובב. אתם רוצים ללך ברגל? לא נלך שוב ברגל. למה? ברגל הם נותנים. מי אמר לך שהם נותנים? בוא נראה, מה? לא, מה יכול להיות? אתם סתם, בשביל מה? בשביל כתבות שאף אחד לא קורא וצילומים שאף אחד לא רואה. באמת, בוא נסתובב. מה שאתה רוצה להגיד, מה אתה מחליט? לא שווה, לא שווה. חלף, נרגע. חלס, חלס. אם הם אומרים שהטנק יורה, חלס. חלס, נרגע לו. תראה אנשים. אנשים מתקרבים. מתקרבים על הדרך. אני לא יודע מה הם מתקרבים, אני לא יודע גם מה זה נותן לנו. אם אנחנו מגיעים עד הגדר, יש לנו תמונה. איזה תמונה? מה תמונה? יש לך אפשר לחשוב איזה תמונה? זה לא טנק או שיש שם. אני לא רואה שום טנק. זה ג'יפ. יש שם נגמש. יש שם צבא. זה צבא, זה הכל, נגמש. לא יודע. הנה, אני אסתופף למטה ונחזור, וזהו. בסדר. למטה עכשיו, קצת, ונחזור. טוב, אני אצלצל שאני חוזר. גדעון, אני למטה... אני לא רואה שום טנק. אולי טנק כאן... התושבים אמרו שהוא יורה. אבל יש נגמש, אגב. בסדר, אבל התושבים אמרו שהוא יורה. מה זה אכפת לך אם זה טנק או זה צוללת? קלס. אסור לנסוע פה? לא נוסעים פה, חבר'ה. מי אמר שאסור לנסוע פה? אתה עברת איזשהו מחסום? תראה, שם יש אנשים. רגע, סלח, מה אמרו האנשים? תראה, יש שם אנשים, בוא נשאר. אמרו מי שמתקרב אליהם יורים. יורים. גמרנו, שמעת מי. בוא נשאר את האנשים שם. רגע, אבל שמעת מה אתה שומע. הנה, יש שם אנשים, תלע. יש פה אנשים 50 מטר קדימה. הנה אנשים, אתה רואה. הנה שם אנשים, אתה רואה, תגיע אליהם. אליהם, תגיע אליהם. מה זה ייתן לך אם תגיע אליהם? אני אשאל אותם עוד פעם. גדעון, הם לא עושים לך כלום, עושים לי. לא, הוא אומר שאני... אני לא מפחד ממהם. לא מפחד מהם, אבל אם הם יורים אני מפחד מהם. פשוט מאוד. מה הם שומעים? למה הם שומעים? עצור פה, עושים. חבר'ה, אתם באמת, בשביל מה? אלעב, שבאב! שור רוזע? וואלה, יא אחר, רוזע שעד רבע נענע. שלט ודורבע? מרק עזיז. מרק עזיז. واحد واحد لا نفهم هسه الاحتلال هناك شو المشكله في سياره معنا محجوزه 3 وربع مسكونه بالليل ربع على شروط بالليل يا هم ملالي وين رايحين 3 وربع طيب اشتغلها ها بيشتغلوا وين احنا بنصور معاناه شعبنا الفلسطيني في ظل الاحتلال قال بقولوا هاي في سياره محجوزه هاي تحت صاحبها جوا سيارتكم سياره كلكم فيها كاينين قداش شو سيارتكم هذه فورد ترانزيت فورد ترانزيت
כן. כן. יפה, אז תוכלי להתקשר עוד שעה, כי אני בטול קרם עכשיו, אם זה לא דחוף. יופי, תודה, ביי. רגע, סלח, איפה הלחם שלך? ישר. תמשיך, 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 ירדת מהלחם, תמשיך. לא, לא אכפת לי, פשוט אני עם הצבא. מה? תמשיך, זהו. זה בסדר? עוד דקה אצל הג'יפ. אני אקנה לך בטייבה. אצלנו. וואו. טוב, מה אתה רוצה שאני אעשה? זה לא זה קל להגיד. לא, לא. הכל יהיה בסדר. אצלכם נוסעים אחורה. עכשיו שמאלה? שמאלה. מה? אני אומר לאבי, כל זה המבנים, טכנולוגיה, בפסק, כל זה יש לך כדורי. זה אגב כדורי, אבי. כן, כן, לא, אני עכשיו, אני לא מצליח לי... אני לא מכיר את זה מספיק ש... נשאר בניין. הייתי שם פעם אחת. הנה הפילבוקס, הפילבוקס קיים עדיין. אני בטוח שוקר. אתה רואה אותו? כן. איפה? הנה, תחכה רגע, תחכה אותו. הסיור לא בא? אנחנו נעצור. על עדיף, לא יותר מדי שם. עד שנראה אותו מקרב. זה הפילבוק. לא, זה לא הפילבוק שירו עלינו. הפילבוק שירו עלינו, הוא שם. שם, אתה רואה? זהו, אנחנו נראה את הג'יפ שיבוא. איפה נראה? עכשיו תחכה פה, תחכה פה. פשוט תחכה פה. גם לא טוב איך שאנחנו עומדים. זה טוב מאוד איך שאנחנו עומדים. לא, כי הפילבוק הזה מפחיד אותי. אני לא אוהב לעמוד בפילבוקסים. לא, אלה ריקים, ריקים. אין בהם חיילים. אתה תעצור פה, תחכה כאן. איפה הפילבוקס שלנו? שם, אתה רואה אותו בין האלה? כן. זה הפילבוקס. כן. והג'יפ צריך לבוא מפה. כן. תן לו צלצול. תן לו צלצול, תן לו צלצול. אתה צלצול? כן, נו, בוודאי. אני לא אוהב לעמוד פה, אני לא אוהב לעמוד פה. הלו, זה החמאס? אני ממש לא אוהב. הוא אומר החמאס, הייתי בטוח אומר. הלו, זה החמאס? הנה הג'יפ, הנה הג'יפ, בסדר. מס אהלן, יאללה, אהלן בי. מין מעי? סג'ל, ספר תלאתי. ספר תלאתי, תסע. תסע, ספר. ספר. واحد ספר ארבע. עכשיו איתו... לא, עכשיו איתו כלום. זה הפילבוקס. רגע, אבל תראה, היינו בכלום מרחק. גם אני חשבתי שהיה יותר רחוק, תראה. ופה אנחנו התכוונו. הוא ירה עלינו מכלום. חשבתי, היה לי ברור שזה יותר רחוק. אני כל הזמן אמרתי 500 מטר. עוד בן אליעזר אומר לי, הוא עשה לך סימנים מהפילבוקס. תבין, סימנים משם עשה לי, עם הידיים. החייל דימיטרי אמר שהוא עשה לי סימנים. דימיטרי או פרוקופייב. איך אנחנו נוסעים עכשיו? שמה, לא? שמאלה, אתה רוצה להגיד להם למה? תצפצף להם, תצפצף להם. רד, רד. תודה רבה!